שלום לכולם, אנחנו שמחים לראות עוד אירוע לכבוד בוגר של המרכז, הגלגול היותר מוקדם שלו, האירוע באמת עוסק בהמרת דת. היום למי שלא יודע, אנחנו עוסקים בהמרת דת רק מדי פעם, למרות שזה נושא יותר במרכז שלנו, ואנחנו עוסקים, מקדישים כל שנה לנושא אחר, כשהדת או הדתות הם מרכזיים בהם, והשנה אנחנו עושים בדת הפוליטיקה, ובשנה הבאה אני מביאה לכם טראומה. אני שמחה לראות עמיתינו, את בוגרינו וגם אורחים מהמחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה. תמיד משמח לעשות ילדים שהם בשיתוף פעולה עם מחלקות בפקולטה. אני רוצה להודות לג'קי שעמל על הארגון של האירוע הזה, כל מי שמשתתף בו, ולברך את גדעון על הספר. פרק ב' כמעט, נכון? שממש לא מזמן היית אצלנו כמגיב לספר. כן, עכשיו אנחנו מגיב לספר גם של בוגרת שלנו, של דוקטור מבט, שעסק בהמרת דת בהקשר אחר. התנהלה שיחה מאוד מעניינת, ואני בטוחה שהאירוע הזה, וכל זה שלך יהיה מעניין ופורה לפחות. אז תודה לכל המשתתפים. טוב, אז שלום לכולם, אני נטע, אני עמיתה השנה במרכז, והיום אנחנו נעשה שיחה. קודם כל אפי יפתח בכמה מילות ברכה, אחר כך גדעון יציג וניר יציג, ואז ג'קי ינחה איזשהו שאלות ותשובות, אבל נעשות את זה מסודר, נתחיל בהצגת הדוברים. אז גדעון אלעזר הוא אנתרופולוג ומרצה במסלול אסיה באוניברסיטת בר אילן, חוקר מו"פ מזרח באוניברסיטת אריאל, בעבר פוסט-דוקטורנט פה במרכז לחקר המרת דת ויחסים בין דתיים, ונושאי המחקר שלו נוגעים לזהות דתית ואתנית בקהילות דתיות בסין ובישראל של העידן הגלובלי. המברך יהיה פרופסור אפי שוהם שטיינר, שמלמד היסטוריה יהודית של ימי הביניים האירופאים במחלקה להיסטוריה של עם ישראל בבן גוריון. הוא היה חבר המרכז לחקר המרת דת במפגשים בין דתיים, חלק מהאייקור, והוא עוסק בתפר שבין היסטוריה אירופאית בימי הביניים, מחקר מדעי היהדות והיסטוריה יהודית ומדעי החברה. כל מיני ספרים שיצאו אור בעברית ובאנגלית, והוא מלווה את גדעון עוד מהתקופה שהוא היה מחקר כדוקטורנט באוניברסיטת חיפה, אז יש לנו פה קשר רב שנים. ניר אביאלי הוא... כן, אם הזדקנו זה אומר שלא מתנו, אז הכל טוב. ניר אביאלי הוא פרופסור לאנתרופולוגיה ונשיא לשעבר של האגודה הישראלית לאנתרופולוגיה. הוא חוקר מזון, תיירות, מגדר, פנאי, ועשה מחקרי שדה בווייטנאם, בישראל, בהודו, בתאילנד, בסינגפור, בזנזיבר וביוון. הספר שלו, בין ספריו, זה Rice Talks, Food and Community in a Vietnamese Town, שיצא ב-2012 בהוצאת אינדיאנה, ו-Food and Power, a Culinary Ethnography of Israel, שיצא ב-University of California Press. וגם Eating Religiously, Food and Faith in the 21st Century, בהוצאת רוטלג' מ-2023, שזה ספר יחסית חדש. והוא עכשיו עובד על פרויקט ספר שנקרא Food and Freedom, Culinary Redemption in the Israeli Periphery, שזה באמת מרתק. זהו, וג'קי פלדמן הוא פרופסור של האנתרופולוגיה פה בבן גוריון, הוא ראש מרכז אסתר וסידני רב לחקר השואה, לימודי שואה, לא יודעת איך צריך לתרגם את זה לעברית. תחומי המחקר שלו הם עלייה לרגל ותיירות, ואנתרופולוגיה של הדת, זיכרון של השואה, כתיבה אתנוגרפית ודברים רבים וטובים אחרים. יש לו שני ספרים, Above the Death Pits, Beneath the Flag, Youth Voyages to Holocaust Poland and the Performance of Israeli National Identity, וכן A Jewish Guide in the Holy Land, How Christian Pilgrimage Made Me Israeli.
אז לפני שאני מעבירה את השרביט לאפי, אני רק אגיד שבאופן אישי אני נהניתי לקרוא את הספר הזה, למרות שהוא כל כך רחוק מתחום המרכז שלי, זה היה קריאה ממש page turner, ורציתי להגיד לך שבמיוחד פרק 5 שעוסק בתרגומי התנ"ך, כאקט, מה זה מורכב שמשלב ניסיון לשמר תרבויות מקומיות רק על מנת לעשות להם איזשהו, זה באמת, וזה גם באיזשהו מובן נגע לכל מיני דברים שאני עשיתי, אז תודה רבה, ספר מרתק. אפי. טוב, אחרי הארוכה הזו ותשובה, אז אני מאוד שמח לברך את חברי גדעון, וכמו שנאמר פה קודם, אני המיסינג לינק בין או הלא מיסינג לינק, בין המרכז בגלגולו הקודם למרכז בגלגולו הנוכחי, ואני שמח שגם הווטרנים של המרכז בגלגולו הקודם באו לכבד את גדעון על ההישג הזה של הוצאת ספר באוניברסיטה יוקרתית ובהוצאה יוקרתית כמו של פן סטייט. אני אגיד משהו לגבי גדעון, אנחנו קיבלנו את גדעון כעמית מחקר במרכז, והיה ברור לכל חברי ועדת ההיגוי שזה לוצ'ינסקי מבר אילן, רמי בן שלום מהעברית, חיים הלד שהיה ראש ולעבדכם הנאמן, שמדובר בחוקר רגיש ופורץ דרך. המחקרים של גדעון ניצרו ועדיין ניצרים על התפר שבין לימודי אסיה, סימולוגיה, אנתרופולוגיה והיסטוריה מודרנית. המחקר שלו התמקד בפעילות של המיסיונרים שאנחנו נדבר עליהם לא מעט, של נוצרים האוונגליסטים בדרום סין, בעיקר בחבל יונן, אבל בקרב אוכלוסיות שהן לא כמו את המרקם האתני של שליטי המדינה הסינית, ואת זה דבר שאנחנו למדנו ממנו. ושאלות המחקר שלו בעבודת העומק הארכיונית לצד עבודת שדה מרתקת שעשה, הפעימה אותה, ונתנה מראה מחשבים ומרתק לפעילות של המרכז, שבתקופה ההיא עדיין עסק מאוד מאוד בהיבט ההיסטורי של סוגיית המערכת הדתית. גדעון הראה באמצעות עבודת שטח מעמיקה ומורכבת את התופעות האתניות, הפוליטיות, הדתיות, הרב-תרבותיות של האזור ההררי של מחוז יונן בדרום סין. הוא עמד בצורה מעוררת השתאות על שלל ההיבטים שרק חוקר מעמיק, רגיש ומלומד כאמור יכול היה לעמוד. כאמור, גדעון עשה עבודת שטח מאוד מעמיקה בסין, שהוא חי בתקופה ארוכה בדרום סין, וחזר אליה גם כמה פעמים במהלך הלימודים ואחר כך, להמשך תצפיות ורעיונות עם הסרנים. הוא למד לעומקם את השפות המקומיות, נחשף בצורה בלתי אמצעית לתפיסות העולם, שתסלחו לי האנתרופולוגים, אבל בשבילנו ההיסטוריים זה משאת נפש, אבל אנחנו לא זוכים, כל האנשים שלנו כבר מתו מזמן, אז לחיות את התרבויות האלה לעומק זה משהו שהוא באמת משאת נפש מבחינתם. זה אמר אביעד קליינדות ג'אבוק, סמינר מחלקתי שבגלל שכל האינפורמנטים מתו לפני 200 שנה. כן. יש כל מיני בדיוק. ולכן המרחב הפרשני גדל. והחשוב מבחינתנו היה שלמרות שהנושא היה מאוד מורכב ומאוד רחוק מהכאן ועכשיו, גם של העיסוק של המרכז וגם של הכאן ועכשיו הישראלי, כמו שנטע אמרה בצדק, לגדעון יש את היכולת המאוד נדירה והיפה להבהיר ולהנהיר נושאי עבודה שאפשרו גם לאנשים שלגמרי לא נמצאים לא בשדות האלה, לא בשדה הסינולוגי, לא בתוך מזרח אסיה, לא בתוך הסיפור האתני והגזעי ולא בתוך הסיפור גם של המפלגה הקומוניסטית והמשמעויות שלה, להכיר לעומק ולהבין את הנושאים שהוא עסק בהם, ובעינינו זאת הייתה ממש, זה היה משב רוח מרענן מאוד לעיסוק של המרכז בשעתו, ואני מאוד שמח שהדברים האלה הגיעו להבשלה באופן הזה של הספר, ואני שמח גם ששני אנשים שעוסקים בשני היבטים משלימים של המחקר של גדעון הסכימו לבוא ולדבר ולהאיר את המחקר הזה משתי הזוויות שניר ושג'קי יעשו, אז בכבוד, ממש שמחה גדולה. תודה רבה. אז באמת תודה רבה. מאוד שמח להיות כאן. ואפילו קצת נרגש, להיות כאן עם החברים הנפלאים. שוב, לא חשבתי שזה היה כל כך מזמן, אבל אני מבין מכל הדיבור על גלגול קודם, שזה היה באמת עבודה קשה. אז באמת אני שמח, נרגש, ואני גם מרגיש שבאמת למרכז יש חלק גדול מאוד בכלל באפשרות. המרכז היה נחיתה נפלאה בשבילי אחרי הדוקטורט, וזה שבאמת אפשר לי להוציא את הספר הזה. חברותה, ומאז לא היה דבר כל כך נחמד, האמת, באקדמיה, מאז השנתיים, למען האמת. אז זה דבר גדול, אז באמת תודה רבה.
כל המחמאות שקיבלתי שלי. אני רוצה לומר כמה מילים על הספר, רוצה לי ככה קצת לחשוב, אני אתחיל מהמקרו. הספר יצא באוקטובר, שזה תזמון, בוא נגיד לא הכי מוצלח, לספרים. אני ככה, קיבלתי אותו בדואר והחזרתי, והוא פשוט הלך ישר למדף. ובעצם זה האירוע הראשון, זה הפעם הראשונה שאני מתייחס לספר מאז שהוא יצא. אבל העובדה שהוא יצא בתקופה כזאת היא הייתה עבורי, אני חושב שהיא הייתה משמעותית במובן הזה שהיא עוררה אצלי את שאלה שלא שואלים, למה בכלל כתבתי את הספר הזה? איך בכלל הגעתי לנושא הזה, ומה הקשר ביני לבין הנושא הזה של מיסיונרים בסין? אני חושב שאנחנו, כל מי שכתב עבודה כזאת יודע שלפעמים הפרופורציה בין הזמן שאתה משקיע ברמת העניין בנושא היא לא תמיד בהלימה מלאה, אז בכלל איך הגעתי לזה? אז ניסיתי ככה קצת לשחזר. וחשבתי על זה שבעצם כשהגעתי לסין, בפעם הראשונה עוד רציתי רק לחזק שפה, עוד לפני שהגעתי לעשות את המחקר ב-2005, בעצם העניין שלי בסין הוא היה מאוד, נמשכתי לנושא הזה של מה שאני קורא לו בספר, קצת לדבר עליו כמשבר המשמעות, crisis of meaning, המשבר המשמעות שסין חובה בשנים האחרונות. אפשר לתארך את זה בכל מיני צורות, בעצם אפשר לומר שכבר מאמצע המאה ה-19 ברמה מסוימת, בטח משנת 1911, בשנת 1911 הקיסרות בוטלה, והציר הזה בין השמיים לארץ, כן, הקיסר שחיבר בין השמיים לארץ, לא היה עוד, והסיפור הזה של החיפוש, של איך שסינים מחפשים את דרכם מבחינת משמעות, במיוחד בהקשר הזה של דתיות וחילון, הוא תמיד מאוד מאוד עניין אותי, הוא עבר כמה גלגולים בסין עד בעצם עד שנות ה-70, הייתה דת בסין שקראו לה מאואיזם. מאואיזם היה ממש, היו לו היבטים דתיים מאוד מובהקים, כתבי קודש ואל וטקסים, ובעידן הרפורמות, שזה העידן דרך כלל כשמדברים על סין של היום זה עידן הרפורמות שהתחיל ב-1979, למעשה המשמעות הזאת היא הדתית קרסה, מאואיזם ממש כתוכן שנותן משמעות לסין, זה פשוט נעלם. הסמלים נשארו, סין היא מדינה מאוד מוזרה שבה הקומוניזם נשאר כאיזה מין קליפה, אבל התוכן הוא כבר בהרבה מובנים איננו, לא רק התוכן, כמו שאני מדבר על זה בספר, גם מבחינה פרקטית, היא מדינה מופרטת, מדינת הרווחה בגדול הלכה פורקה, ומה שקרה בסין בעצם כתוצאה מזה, אחד הדברים שקרו זה שיש פריחה עצומה של דתות, בעיקר נצרות אוונגליסטית ובודהיזם טיבטי. אלה הדתות הכי פופולריות, אבל גם בתוך קהילות שונות, גם דתות אחרות. ונוסיף על כל זה את הסיפור של התהליך הגלובליזציה שעובר בסין, וההחלטה של המדינה להיפתח לעולם, והסיפור הזה יוצר איזשהו מצב פרדוקסלי, ועכשיו אני ארד למיקרו בעצם. כשהגעתי לסין הראשונה, אני מתאר את זה קצת בהקדמה, פגשתי אנשים, במיוחד זוג אחד שהיו איתי בכיתה של לימודי הסינית, שהסתבר לי שהם מיסיונרים. וכן, התיידדנו והסתבר לי שהם הגיעו לסין כדי להפיץ את הנצרות. הם היו בריטים דווקא, הם עדיין, אני כזה, גם שידוע לי, חיים ארוכים.
והדבר הזה מאוד מאוד הפתיע אותי, כי המשכתי לפגוש עוד ועוד מיסיונרים, כשמחפשים אותם אז רואים הרבה, והמדיניות המובהקת והמוצהרת של הממשל הסיני זה שכל פעילות מיסיונרית היא אסורה, יש לזה גם רקע היסטורי, המיסיונרים עפו בשנות ה-50, הם קשורים להשפלה של סין, 100 שנות ההשפלה, מה שנקרא לפעמים בהיסטוריה הסינית, וזה מאוד הפתיע אותי שבעצם יש שם אלפי מיסיונרים שמסתובבים בעיר הזאת בקונמינג, שגרתי בה בדרום מערב סין, ובמחוזות אחרים, באזורים אחרים ביונן. זה הפתיע אותי כי היה פה פער מאוד מובהק בין רטוריקה לבין מעשה. אני אומר במאמר מוסגר, אם אתה מאוחר, שבעצם הסתבר בדיעבד שהייתי בסין, שאת עבודת השדה הזו עשיתי בתקופה הכי סובלנית של העשרות שנים האחרונות. כלומר, היום, מה שקורה היום, זה כבר לא דומה למה שהיה כשאני הייתי. מאז בערך 2016 יש תפנית, אז זה אולי נדבר בכנס שבוע הבא, יש תפנית של הרבה יותר שליטה, והמצב הזה של... עכשיו, מחוז יונן שבו עבדתי הוא מחוז פריפריאלי מכל הבחינות. הוא רחוק מהמרכז מבחינה גיאוגרפית, הוא מלא בקבוצות אתניות, יש בו 26 קבוצות אתניות רשמיות, ומי שמכיר את הקטלוגים האתניים באזורים האלה, למספר הזה אין שום משמעות, בעצם יש מאות קבוצות. רק שהמדינה מגדירה 26 קבוצות אתניות, אז יש בו גיוון רב, הוא רחוק תרבותית, רחוק אתנית, ולכן באופן מסורתי הוא הרבה יותר סובלני לכל מיני תופעות. אז שם יכולתי לעשות את המחקר הזה, כי שם באמת יש ביטוי כזה שמשתמשים בו במחוז יונן, שהערים גבוהים והקיסר רחוק. הדברים שקורים ביונן לא יכולים לקרות בשנגחאי או בבייג'ינג. ולכן יש שם איזה טולרנטיות מסוימת. באמת, המחקר הוא נולד מתוך המפגש הזה, אמרתי, עם הקהילה המיסיונרית, מתוך השאלה בעצם מה קורה כאן. האם יכול להיות שהממשלה הסינית לא יודעת, אם אני יודע שיש פה אלפי מיסיונרים שמסתובבים פה, שלא ממש מסתירים, אולי אני אסייג קצת, אני אגיד, כשאני מתכוון מיסיונרים, אני מתכוון לאנשים שהגיעו מתוך האמונה הדתית שלהם, ומתוך מה שהם קוראים my ministry, כן? הם קיבלו קריאה, הם רואים את עצמם אגב כאוונגרד, כאנשים שנענו לקריאה לבוא ולהפיץ, אבל זה לא אומר שהם בדרך כלל, הם לא מפיצים נצרות במובן הישיר, הם לא מחלקים, זה אי אפשר לעשות בסין, הם לא מחלקים חומר מיסיונרי ברחוב, הם בדרך כלל כמעט תמיד או מורים לאנגלית, או עובדי רווחה בתחומים שונים, בכל מיני NGOs וכאלה, עם חריגים מסוימים, אבל זה הדבר הבסיסי. אז אני אומר, שאלתי את עצמי, בוא נראה מה אנחנו, כן, שאלתי את עצמי, אם אני יודע עליהם, האם ייתכן שהמדינה לא יודעת עליהם, התשובה שלי היא לא, כן, זה לא נראה לי כל כך סביר, ולכן השאלה היא, האם יש פה איזה מחיר שהמדינה משלמת, או שיש פה אובדן שליטה, יש חוקרים שטענו, זו טענה לגיטימית, כן, שהמדינה פשוט לא שולטת על האנשים שנכנסים, או שיש פה בעצם משהו שמכוון, שאיזשהו פרגמטיזם שמאוד מאפיין את המדיניות הדתית הסינית, היא מאוד מאוד פרגמטית בהרבה מובנים, ויש פה איזה ניצול של משאב, והמיסיונרים במובן מסוים הם משאב, וכמו שאתם מבינים זו הייתה המסקנה שלי, ובאופן כללי אני אגיד, אני אתן רק את התזה בגדול, מה שאני כותב בספר זה שבעצם המיסיונרים, לפחות באותה תקופה, משרתים את המדינה הסינית בשני היבטים מרכזיים. בוא נגיד אחד שהוא הוקדש לו רק פרק אחד, והשני שבעצם זה עיקר הספר. נתחיל עם הקטן. הקטן הוא שכמו שאמרתי, מדינת הרווחה בסין פורקה, ויש הרבה בעיות באזור הזה של סין, זה אזור שגם נמצא ליד משולש הזהב, הרבה שם באזור הזה של הברחת אופיום, יש בעיה רצינית של סמים, של זנות, יש איידס,
הרבה מאוד בעיות באזור הזה, סין, אבל כל הרעות החולות של השוק החופשי בעצם הגיעו לסין ואין מי שיטפל. המדינה לא רוצה לתת את הכסף ויש ארגונים נוצרים ששמחים לתת את זה. אז זה הסבר אחד, פשוט, אני מקדיש לו פרק אחד, אפשר לדבר עליו עוד. ההסבר אני חושב היותר, אני חושב שהוא היותר מהותי, הוא שבעצם במה שנקרא, סטיבן הרל דיבר על משהו שנקרא פרויקט תרבות, כן? בסין היו כמה פרויקטים של תרבות, כלומר ניסיון לתרבט את המיעוטים האתניים, את הפרויקט התרבות הקונפוציאני הקלאסי, שעליו לא נדבר, היה את הפרויקט התרבות המיסיונרי במאה ה-19, הייתה שם פעילות רבה של מיסיונרים במאה ה-19, ויש את הפרויקט תרבות של הקומוניסטי, לכל אחד היו מאפיינים שלו, ובנקודה הזאת בזמן, בעידן הרפורמות, בעצם מה שקרה זה שהייתה התלכדות בעיניי בין הפרויקט התרבות המיסיונרי, שוב, של תחילת המאה ה-21, לאינטרסים של המדינה הסינית בכמה היבטים. קודם כל, בנושא הזה של עידוד שוק חופשי וגם קפיטליזם סטייל ובר כזה, כן, כולל התנהגות כלכלית אחראית, הימנעות כן, למשל תמיכה במדינות הילודה ודברים כאלה, ערכי משפחה, מה שנוצרים לפעמים קוראים, שזה מתחבר עם מוטיב סיני שנקרא סוג'ה, שזה איכות. זה איכות של התושבים, להרים את האיכות של התושבים, והנצרות, אני חושב, בהחלט דיברה באותו, כשקוראים את הטקסטים, של איך שמיסיונרים מדברים, זה לא טקסטים, ראיינתי אותם, אבל ואם שהממשלה מדברת, יש הרבה דמיון בהיבט הזה של אימוץ הכלכלה החופשית וגם התנהגות כלכלית אחראית בתוך הסיפור הזה, ובית אחר שאולי, ג'קי, אני לא יודע אם אתה תעלה את זה, אבל זה הנושא הזה של האתניות המוחלשת או המדוללת. כלומר, האוונגליסטים מציגים סוג מאוד מסוים של דתיות, שאפשר להגיד שהיא מתבססת על שני תווים בגדול, על אינדיבידואליזם דתי, במובן הזה של דגש מאוד מאוד גדול על המרה במובן הפרטי, כלומר רק אדם שאימץ יש לו באופן פרטי הוא נוצרי אמיתי. במילים אחרות אין התבססות על מסורת בתפיסה הזאת. כן, הם בחיים לא יגידו מה שסינים לפעמים אומרים, אני כבר 5 דורות נוצרי. אין דבר כזה, אתה נוצרי כי אתה קיבלת את זה, אז דגש מאוד על סוג כזה של דתיות, וההיבט השני זה בעצם איזו תודעה בינלאומית נוצרית, חיבור כזה, זה משהו שמחבר לקהילה בינלאומית, נוצרית בינלאומית, וכל זה אני טענתי בספר שהדברים האלה בעצם לוקחים את האתניות ומצד אחד מעודדים אותה, כמו שאני כותב, הם מאוד פעילים בחיזוק שפות מקומיות ודברים מסוימים שהם נחשבים בסדר מבחינה אתנית, אבל יחד עם זה זה סוג של פולקלוריזציה של האתניות שמשרתת את המדינה. עכשיו, איך כל התזה הזאת עומדת למבחן היום, זה כבר שאלה שאני אשאיר פתוח. כלומר, היום אני חושב שעברנו פאזה קצת, אבל אולי נדבר על זה בהמשך. נראה לי שנפסיק, נכון? אנחנו, כן, די ועוד. אוקיי, תודה. שלום לכולם, אני לא את כולם מכיר, אז נעים מאוד חברים חדשים. הימים האלה הם ימים קשים. הייתי צריך לאלץ את עצמי כל פעם מחדש לחזור לספר ולקרוא אותו ולנסות לכתוב את הטקסט הזה. מצד שני, הייתה פה קצת הפגת דעת וקצת אפשרות לנשום, אז זה טוב. אני רוצה לומר משהו על ספר חדש.
ועל דברים שנאמרו פה כל כך מזמן, זה היה כל כך מזמן, ותחשוב מתי אתה עשית את עבודת השדה ביונן. זה היה כל כך מזמן, ויש איזו בעיה עם הסינכרוניזציה בין החיים שלנו לבין האופן שבו החיים האקדמיים פועלים, וזה נכון בעיקר בעניין של ספרים, כשסוף סוף זה מגיע, הספר, וברכות על הספר. אז אתה אומר, טוב, אבל אני בכלל לא שם, אני כבר בזמן, גמרתי את הפרויקט הבא, אני עובד על דברים אחרים, זה לא מעניין אותי בכלל. וכולי וכולי וכולי, וזו טעות. אסור להתייחס לזה ככה, צריך להתייחס לספר, ולהגיד וואלה, מברוק, אז מזל טוב, עם כל הכבוד, וטוב שעשינו את האירוע הזה, ואנחנו מתייחסים לספר, כי אחרת זה לא בעיה לדלג מעל זה, פשוט אנחנו ממשיכים בחיים. כשג'קי ביקש אני להגיב לספר, אז יש כל מיני עקרונות אקדמיים, יש עקרון אקדמי, אני לא אומר לא לג'קי. אז אני אמרתי, בסדר, אבל חשבתי לעצמי, מה לי ולדבר הזה? אין לזה שום קשר למה שאני עושה פה, הצגת אותי בתור איזה מומחה לדת, but I am not. ווייטנאם, לא, זה קרוב. ווייטנאם, שזה קרוב, יש, דרך אגב, יונן, יש לה גבול עם צפון וייטנאם, אני עבדתי במרכז וייטנאם 1,000 קילומטר מהגבול הזה, והקשר הוא ש1,000 שנים אתם שלטתם בנו, ואז העפנו אתכם לקיבינימט, כמו שאנחנו תמיד עושים, אז מהבחינה הזאת, היחסים שלנו עם הסינים, הם לא יחסים של חיבה עמוקה, אלא יחסים אמביוולנטיים, כי אם שואלים, כשמנסים להבין מה זה הזהות הווייטנאמית, לעניות דעתי הלא קובעת, הזהות הווייטנאמית זה כל בוקר מחדש להתעורר ולשאול מי אני, האם אני סיני או איזה מין רפליקה חיוורת של הסינים, כמו שמציגים אותי בכל העולם, במיוחד הסינים, או שאני משהו אחר, ואם אני משהו אחר, אז מה זה המשהו אחר? כי כל מה שיקר ואהוב וחשוב, הוא הגיע מסין. כן, ובו בזמן אם יש דבר שאנחנו לא סובלים זה את הסינים. אז יש פה מורכבות עם אז לבקש ממני לדבר על ספר על סין גם, בסדר. אבל אני רוצה להגיד לג'קי תודה על זה, כי הספר באמת מעניין, רהוט, קריא, מעורר מחשבה, אז אני ממש לא, אני שמח שביקשת ממני לקרוא אותו. והייתה פה עוד איזו הערה שחשבתי שהיא מוזרה, בעצם את הצגת את המרת דת כנושא שהוא פג תוקף כבר. לא, שלא במרכז העיסוק שלנו. למה? למה? מכיוון שהמרכז עסק בו 8 שנים, והגענו למסקנה שיש... זאת אומרת, זה עניין פנימי של המרכז, זה לא עניין של התופעה. לא. אין עוררין שזו תופעה מרכזית בהיסטוריה של העולם והאנושות, אבל... וכן. דווקא במקום הקונטמפוררי אני שואל את עצמי, זאת באמת שאלה מעניינת, זאת תופעה בולטת, אבל לא יודע. אוקיי, אז יש לנו פה את החבר גדעון, הוא אנתרופולוג, הוא ישראלי, הוא יהודי, יש לו סימני זיהוי חיצוניים מובהקים, כפי שאנחנו רואים, ואז הוא הולך ועושה מחקר אתנוגרפי על מיסיונרים נוצרים, בעיקר אמריקאים ומערביים, אבל גם קוריאנים ויפנים, נכון? יש שם גם כן, ביונן. עכשיו, למי שלא בקיא בגיאוגרפיה של סין, יונן מדרום לעננים, זה הג'הנם של סין, כן? זה מחוז שנמצא בעצם מעבר לאחד הרכסים של ההימאליה ויורד לתוך דרום מזרח אסיה, אז זה גם מאוד מאוד רחוק מהקיסר, אלפי קילומטרים מבייג'ין, גם מנותק גיאוגרפית, ולמרות שזה תמיד היה אזור שהסינים היו מעוניינים בו ורצו לשלוט בו, כי זה אזור גבול משמעותי וחשוב, והשאר לדרום מזרח אסיה ושיפולי טיבט, זה אף פעם לא היה אזור שעבר סיניזציה מלאה ולא חלקית. יש שם מספר גדול מאוד של קבוצות אתניות, מיעוטים אתניים. בסין יש אובססיה עם לקטלג, אז יש 56, אני כבר לא זוכר פעם, ידעתי בעל פה את כל הזמן, 56 מיעוטים אתניים בסין, וכל אחד יש לו שם משפחה, שם פרטי, חלוקה פנימית, מה הם לובשים, מה המטריאל קלצ'ר שלהם, מה הדת שלהם, בלה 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 בלה, והאידיאולוגיה גם משנה את הטקסטים, אם זה טוב או לא טוב, כי כשאני התחלתי את עבודת השדה בווייטנאם, וזה היה מאוד דומה, אז הרבה פעמים היה כתוב שם שה-primitive religion שלהם הוא בעקבות המפגש עם הקומוניזם, אז הוא עכשיו עם אנשים הרבה יותר מתקדמים, וזה עוד פעם, זה הכל, אלה הכל אמירות פוליטיות. והשאלה שהוא שואל, זה למה המשטר הקומוניסטי, הוא סובלני לזה, הוא אומר יש בקודמינג אלפי מיסיונרים. עכשיו, פה חשוב לחדד את הנקודה,
כשאני חושב על מיסיונרים, אני חושב על שני דברים. אני חושב על מישהו בחולצה לבנה ועיניים כחולות שבא אליי בחיוך מתקתק ואומר לי, Did you hear the good news? זה היה המפגש הראשון שלי עם מיסיונרים דווקא ביפן. או לחילופין, ואני חס וחלילה לא מתכוון לפגוע פה באף אחד, כשמישהו חב"דניק אומר לי בוא תניח תפילין, זה בעיניי אותו סוג של פנייה. אני תכף אומר משהו על התחושה שלי לגבי הדבר הזה, ואז דווקא גדעון מכל העולם, הוא הולך לחקור את החבר'ה האלה, שואל את השאלה הזאת, למה המשטר הסיני מסכים שהם יפעלו פה, וצריך להבין שהמשטר הסיני, בחוקה הסינית זה אסור, אסור להטיף, המיסיונריות היא אסורה. עכשיו, לפני שנלך לתשובות של גדעון, יש תשובות שלא מופיעות בבירור בספר, נרמזות בספר, אני רוצה לחדד אותן. קודם כל, בעיניי, המיסיונרים באים ליונן בגלל שזה טרף קל. זה אזור שיש בו הרבה מאוד קבוצות חלשות, מוחלשות, שהשלטון המרכזי תופס אותן כפרימיטיביות, כנזקקות לתרבות, אנשים שההיכרות שלהם עם העולם, שוב, שלא נתבלבל, בארצות הקומוניסטיות, בחוש האחרונה בארצות הקומוניסטיות יש חשמל, יש טלוויזיה, יש קליטה של לוויין, 15 דקות מבאר שבע יש פה אלפי אנשים שגרים ללא חשמל מהמדינה, במדינות קומוניסטיות זה לא קורה, במדינות קומוניסטיות המדינה דואגת שלהם חשמל, אפשר להיות סינים ולהגיד בטח כדי שאפשר להיכנס להם הביתה האח הגדול ולפקח על מה שקורה בפנים, אבל אני לא חושב ככה, אני חושב שבניגוד לסטנדרט שנוצר פה ב-20 השנים האחרונות, רוב הפוליטיקאים בעולם, גם אלה שהם חרות וצינים, גם מתכוונים to do good חלק מהזמן, ואין ספק שזה נכון לגבי השלטון הקומוניסטי. ההצלחות של השלטון הקומוניסטי בסין ובווייטנאם הן מהממות, אחוז יודעי קרוא וכתוב בווייטנאם 97%, יותר גבוה מפה. תחשבו על זה, כן? זה באמת, אין רעב בסין ובווייטנאם, משנות ה-50 זה חסר תקדים בהיסטוריה של המדינות האלה, שאנשים יש להם מה לאכול באופן קבוע ומסודר, זה הכל הישגים של השלטון הזה. אבל הקבוצות האלה הן בכל זאת קבוצות מוחלשות, אז טרף קל למיסיונרים. זה הסבר אחד, אתה הזכרת את העניין הזה שזה מרחב נוח מהבחינה הזאת שהוא פריפריאלי ורחוק מהשלטון, ואולי חולשת השלטון המרכזי. למשל הטענה הזאת אני חושב שהיא טענה שבכלל לא עומדת על שום רגל, השלטון המרכזי בסין הוא היה חזק והוא מאוד חזק, ואתה בעצמך אמרת את זה ב-2000, לא שאתה טוען את זה, אתה לא אומר שהשלטון חזק, זה יש אנשים שאומרים למה הם באים לשם, כי שם השלטון הוא לא חזק, זה פשוט לא נכון. השלטון הסיני הוא מאוד חזק בכל מקום, ולכן נשאלת השאלה למה השלטון הסיני מאפשר את זה, למה הוא בכלל נותן לחבר'ה האלה להסתובב שם. ואז גדעון, אני מצטער שאני טיפה חוזר על מה שהוא אומר, כי אתם יודעים בדרך כלל, באירועים כאלה, זה שהעורך הזה שדובר ראשון מציג את הספר, עכשיו גדעון דפק אותי, הציג את הספר, אז אני לא רוצה, אל תדאג, תכף אני עובר אליך, אבל אני בכל זאת רוצה לחזור על הטיעון, כי בעיניי הטיעון הוא מאוד מעניין. מה שגדעון אומר, בעצם השלטון הסיני, בצורה שהיא כנראה אימפליסית, זה לא באופן גלוי, ובטח לא באופן שהוא מדובר, הם מזהים במיסיונרים סוג של בעלי ברית. הם משרתים מטרות של השלטון הסיני, והסיבה לכך היא שהמיסיון הזה, הוא עושה כמה דברים שגם השלטון הסיני רוצה לעשות. קודם כל, המיסיון לכאורה עוסק בשימור תרבותי, הם רוצים להגן על בני הקבוצות השונות ועל התרבות שלהם ועל הבנייה היפה שלהם ועל הבגדים הצבעוניים שלהם ועל המאפיינים התרבותיים האלה, ובו בזמן הוא פשוט, הוא יותר תחתם, כי הוא את הבסיס שלהם, את התפיסה הקוסמולוגית, על כל רקמה, על כל חולצה, היא מודל קוסמולוגי, כן? וברגע שאתה אומר, אבל בעצם הם נוצרים, אז אתה מרוקן מתוכן את כל הדברים שהם עושים, איך בונים בית, איפה שמים את מזבח רוחות אבות המשפחה בבית, איך נראים הבגדים, מה מסמלים 7 שכבות בכיסוי ראש של אנשים של עמייר וכו' וכו'. כל דבר כזה הוא קשור בטבורו לקוסמולוגיה, לדת, לתפיסות של אלוהים, והחבר'ה האלה אומרים, אנחנו באים לעזור להם לשמר את התרבות שלהם, אבל הם מרוקנים אותם מתוכן, בדיוק כמו שעושה השלטון המרכזי, שרוצה להפוך אותם לדיסנילנד. זאת אומרת, מה השלטון המרכזי רוצה לעשות? שיבואו תיירים מכל העולם. אני הגעתי לשם כתרמילאי ב-91. דרך אגב, זה היה המקום שגדל שם, צמח שם
בסין באותה תקופה אף אחד לא העז לגעת בסמים, כי העונשים היו קשים ביותר, התרמילאים אני מדבר, ושם גדלה מריחואנה בתור צמח בר, וכל התרמילאים אז דילגו בין הזה ואספו מריחואנה וייבשו אותה, היא לא הייתה ממסטלת, היו איתה כל מיני בעיות, אבל הרעיון הזה, כן, שיש לך פה איזה מקום שבו יש שם אנשים עם בגדים מעניינים ויש מריחואנה, הנה מצאו את נפאל החדשה, זה באמת היה תחושה, והשלטון הסיני בהתחלה הלך על זה, אחר כך הוא אמר בעצם, מה אנחנו צריכים להביא את החבר'ה האלה עם הרעיונות המטופשים שלהם שבאים משם, יש לנו פה מיליארד אנשים שיכולים לצאת לנופש, ויונן היום, ובעיקר המרכזים האתניים, דלי, ליג'יאן, שהיו באמת מקומות מהממים כשאני הייתי בהם, ושוב, אני הייתי תרמילאי ישראלי עם כל העיוורון של תרמילאי ישראלי, לא, אני מבין היום שחלק ממה שראיתי עבר תהליך של, כבר אז הוא היה ממוסחר ומתויר, אבל מה? היה יפה. אני הייתי שם במקרה ביום שבו באה הוועדה הבינלאומית להכריז על ליג'יאנג כאתר מורשת עולמית של אונסקו, ומול עיניי הנדהמות אלפי פועלים סינים עם פטישים ואזמלים הרסו את העיר העתיקה ובנו בה משהו חדש כדי לשכנע את הוועדה של אונסקו, והם אחר כך בנו עיר חדשה. אתם יודעים שבסין בנו, כשהתברר שיש יותר מדי תיירים שבאים לחומה, אז בנו בשביל תיירים מאסיה, יפנים, קוריאנים, תיירות פנימית, בנו חומה חדשה, הרבה יותר קרובה לבייג'ין עם אוטוסטרדה. וזה בכלל, הסינים בכלל לא היה אכפת להם, התיירים מאסיה בכלל לא היה אכפת להם, כי כל המושגים האלה של אותנטיות פחות עניינו אותם, הם רצו להצטלם על החומה, והם הצטלמו על החומה עם הטופים עם כל הגשף, ואף אחד לא אכפת לו כלום. ודרך אגב, גם הקטעים שכן מגיעים אליהם תיירים, רובם הם משופצים ומשומרים, ומי יודע, כן, כי כשמגיעים למקומות של החומה האמיתית, הם לא נראים ככה, אבל אף אחד לא מגיע אליהם, זה קשה, זה רחוק, זה לא יפה, זה לא מצטלם טוב, כן, זה לא עושה את העבודה. אז מה שקורה זה שהמיסיונרים, כמו השלטון המרכזי, מה שהם מנסים לעשות, זה מצד אחד להגיד, לא, אנחנו משמרים את זה, זה יפה, נשבור את הפסיפס האתני של סין וזה, ומצד שני, הם מוצאים לזה את הקור, כי זה הופך את זה לחסר משמעות, זה הופך את זה לקליפה ריקה, בדיוק כמו שאתה אמרת על העולם הרוחני הסיני, הם עושים להם. והדבר השני, שוב, אתה הזכרת, אני רק חוזר על זה בקצרה, כן, המיסיונרית האוונגלית היא מדגישה אינדיבידואליזם, קשר אישי וישיר עם האל, ומצד שני את הקשר לקהילה האקומנית, כן, כמה פרוטסטנטים יש בעולם? לא יודע, תגידו, 300 מיליון, 400 מיליון, אין לי מושג, אז אני נהיה אחד מ-300 או 400 מיליון, אני בקהילה הזאת, זו כמובן קהילה מדומיינת, אנדרסונית, כמו שסין, מיליארד ו-300 אלף, זו קהילה מדומיינת. אז יש פה עוד פעם איזה דמיון שאתה מוותר על החיבור המיידי שלך, לשכנים שלך, למשפחה שלך, לכפר שלך, לקהילה האתנית שלך, בשביל איזה רעיון גדול יותר, ומבחינה הזאת היא באמת מאוד יפה, זה רעיון, אני תהיתי מה אתה הולך לעשות, וזה עובד. זה מאוד יפה ההסבר שלך וסחטן עליו. עכשיו אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות, ובזה אני אסיים. בסדר? אתה תענה על מה שאתה רוצה, אבל על כולם. השאלה הראשונה והשנייה הן דומות אחת לשנייה. אני לפני הרבה מאוד שנים ניגשה אליי מי שעשיתי פעם פייפר בארצות הברית, באה אליי מי שאמרה לי, What's a nice Jewish boy like you doing studying Vietnamese food? כן? אז אני רוצה לשאול אותך, What's a nice Jewish boy like you doing studying missionaries in יונן? לא, עכשיו אל תגיד לי, זה תופעה מעניינת, אל תענה לי מה שכתוב בספר. למה אותך זה? עכשיו, שאלה 2 שהיא קשורה לשאלה 1, ואני אמרתי לכם את זה כבר. אני לא מרגיש נוח. אני חושב איך להסביר את זה. לא נוח לי עם מיסיונרים, מכל סוג. ואני אגיד לכם למה. קודם כל, מיסיונרים בעצם, הם אומרים לך, משהו אצלך לא בסדר. משהו לא בסדר. העולם שלך הוא לא שלם, אתה אולי לא מבין את זה, אבל יש בעיה עם העולם שלך. כשבא מיסיונר ואומר לך, did you hear the good news? והגוד ניוז, אתם יודעים, אז שהעולם כבר נגאל, כי ישו כבר היה וגאל אותו, רק מה הבעיה? שאתה, ניר אביאלי, אתה לא גאול. זה לא משנה אם אתה do good, not do good, אני לא דוגמה טובה, כן, אבל אנשים שעושים טוב, ג'קי, כן, גם ילך לגיהנום. כי הוא לא, אם אתה לא מאמין בישו, אז הלך, מה? תפגוש את החבר. תפגוש אותי, אבל זה מה שאני אומר, חלק מהדברים לא הגיוניים. וגם כשחבדניק אומר לי את זה,
ואומר לי בוא תניח תפילין, הוא אומר לי בעצם אתה משהו לא בסדר, אתה לא עשית משהו שהיית צריך לעשות היום, כן? ואני לא רוצה שאנשים יגידו לי כזה דבר. על סמך מה הם אומרים את הדבר הזה, בייחוד אנשים שלא מכירים אותי ורואים אותי עובר בדקה המרכזית, והם מזמינים אותי להניח תפילין. האמת היא שהם יהודים זה הרבה יותר קשה לי מאשר מיסיונרים לא יהודים, אני לא חושב שזה מפתיע, כי זה קרוב. הנושא זה לא חב"ד, אבל אני פשוט נזכר בהרצאה שיורם בילו עשה לנו פה במחקר שלו על חב"ד, והוא ציטט הרב שך שאמר שחב"ד זה הדת הכי דומה ליהדות שהוא מכיר, ויורם בילו אמר לא, לא, לא. חב"ד בעצם כל המודל שלהם הוא מודל נוצרי אבנגלי, וכל המיתולוגיה שלהם היא נוצרית אבנגלית, ולכן זה לא מקרה שדווקא הם לוקחים על עצמם את העניין הזה של המיסיונריות בתור איזה מישן, כן, של להביא את הבשורה. ובו בזמן מה שמיסיונרים מנסים לעשות, ופה זה כבר הולך לזהות המקצועית שלי, הם מנסים לתת הסברים מדעיים, הם מנסים לשכנע אותך. זאת אומרת, הם נכנסים לעולם שלי, ולנסות לשכנע אותי בכלים של העולם שלי, שאני לא מבין משהו שהם כן מבינים. עכשיו, אם הם היו אומרים לי, זה עניינים של אמונה. אז זה בעניינים של אמונה, אני לא מתווכח עם אנשים על האמונה שלהם. אתה מאמין במה שאתה מאמין, ואפשר לדבר על זה, אבל לא להתווכח, להגיד זה נכון, לא נכון. אבל פה לא יש אמירה, אתה טועה, אתה לא מבין את העולם, בוא אנחנו נסביר לך את העולם כי... עכשיו ראיתי עכשיו גם בהמלצתו של ראש המחלקה שלנו, את שוגון, ראית? את הסדרה החדשה בדיסני, אני ממליץ לכם לראות את זה, מעניין. וגם שם המיסיון הפורטוגזי הקתולי מוצג רע מאוד בתור חברו של... בסדר, זה סדרת טלוויזיה של דיסני, לא צריך להתרגש, אבל דיסניפיקיישן זו בדיוק התופעה שאנחנו מדברים עליה, זה מה שקורה גם ביונן, דיסניפיקציה של החברה האלה. וגם בסין יש היסטוריה מאוד קשה עם המיסיון. המיסיון נתפס כמי שבגד, הונה את הסינים, בגד בהם וגרם לקריסה שלהם בפני הכוחות הקולוניאליים. גם. כן. כן, כן, ואפשר לדבר, תשמע, בכלל אפשר לדבר על הטוב שהקולוניאליזם עשה. הקולוניאליזם הוביל קדימה את וייטנאם, סלל שם רכבות, אני יכול לדבר בשבחי הקולוניאליזם, אבל... ואז השאלה השלישית בעצם שאני רוצה לשאול אותך, השנייה, זה איך אתה הרגשת באמת. זאת אומרת, בסיטואציה שאני מתאר, אם לך היה נוח, לא נוח, מה כן נוח, מה לא. 3. האידיאולוגיה האוונגליסטית של גוג ומגוג. אתה כותב בצדק כבר בהתחלה שהם ציונים, החבר'ה האלה. למה הלך איתם בעבודת שדה? כי היה לכם אחד משותף, כי הם ציונים. אבל אולי אני טועה, אני קראתי מה שהספקתי לקרוא ולא בעיון הקפדה על כל מילה בספר, אז יכול להיות שפספסתי את זה. אני לא נתקלתי באמירה שלך על מה הפלן הגדול שלהם. והפלן הגדול של הנוצרים האוונגליסטים, נכון, הוא כל היהודים יחזרו לפה, ואז אופס, הולך להיות אירוע קוסמולוגי, או שכולם ימותו, או שכולם יתנצלו כדי לאפשר את ביאתו השנייה של ישו. זאת אומרת, האנשים שאתה התיידעת איתם, זו התוכנית שלהם בשבילך, בשביל כולנו. עכשיו אתה מגיב בדיוק כמו שבישראל אומרים. מה זה משנה? שיביאו את הכסף ונשקיע אותו בהתנחלויות. זו בדיוק התפיסה הפוליטית בישראל של קבוצות פוליטיות מסוימות, ומכיוון שהוא אומר את זה בכל רם, אז אני אצביע על זה. זה ביבי אומר את זה כל הזמן. כן, הם החברים שלנו, ושיביאו את הכסף, ואנחנו נשקיע אותו איך שאנחנו רוצים, שיבלבלו במוח אם הם מאמינים שיהיה ארמגדון, שיהיה ארמגדון. בסדר, אני מקבל את התפיסה, בכל זאת אני שואל אותך, אנחנו בני אדם, כן, יש אנשים שאומרים לך, בעצם התוכנית שלי זה להמית אותך ואת הילדים ואת הילד שלך. בסדר, קדימה, תשכנע אותי פה. אנחנו עוסקים במדע. אתה תגיד לי, ולכן אתה תשכנע אותי והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, והוא קשור לדבר הקודם, אני אף לא עשיתי עבודת שדה לבד, נסעתי לשדה עם בת זוגי, בהמשך הילדים שלי, יש לי 5 ילדים, בהדרגה כולם היו בשדה, לא כולם היו בווייטנאם, חלק באו איתי ליוון, אבל הנוכחות שלהם תמיד הייתה מאוד מאוד משמעותית. אני רוצה לתת 2 דוגמאות שאולי יהיו רלוונטיות. אני נשוי לאישה דתייה, שומרת שבת, כשרות, ואז נוסעים לווייטנאם לשנה, צריך לאכול. ומה עושים? אז יש כל מיני מורכבויות עם הסיפור הזה, אבל באיזשהו שלב הסתבר לנו שיש מסעדות טבעוניות, שהן טבעוניות מסיבות דתיות.
כן, ואז בעצם אפילו אחי היה החניך של אפי, אבל אפי לא הרביץ לו מספיק, אז לא, התהליך החינוכי לא עלה יפה, אבל אפילו הוא נתן הכשר למסעדה, זאת אומרת שהנוכחות של בת ובן הזוג בשדה פותח כל הזמן ווינדוס חדשים. עם הילדים גם היה קטע עם זה, אנחנו כבר הייתי בפוסט-דוק בסינגפור, היינו באים כל חודשיים שלושה לווייטנאם, ילדה בת שנתיים, ילד בן שנה, ילדים עם חיתולים. עכשיו בווייטנאם אין חיתולים בכלל, לא, היום כבר יש, אבל אז לא היו חיתולים קושרים להם, וזה משהו על המותניים, אבל כל סבתא שלוקחת ילד, דבר ראשון, היא בודקת אם יש לו איבר מין או לא. בפעם הראשונה שראיתי את זה אמרתי, טוב, בואו נקרא למשטרה, מה אני עושה ככה? לקח לי זמן להבין שזה הסטנדרט מוחלט. מרימים ילד ובודקים, יש שואן. ואני זוכר את הבהלה, ותכף אני אגיד על זה איזה מילה, גבר בווייטנאמית הוא נקרא pillar of the house, כן? והמוט המרכזי שמחזיק את הגב נקרא, את הגג של הבית נקרא pillar of the house, ויש פה סימבולים פטריארכליים, פאליים, כל מה שאתם רוצים, ואז הם מחפשים את ה-pillar of the house, כן? אבל אז היד שלה נוגעת בחיתול, ואתם צריכים לראות את הבעת הבהלה על פניה, כשהיא מרגישה משהו שהוא מוזר, לא מוכר, ומה קורה שם, כן? אולי הילד לא בסדר, או הילדה לא בסדר, כי אין לא פילר ולא לא פילר, משהו, ואז התחלתי לשים לב על איך גומלים שם ילדים. אתם יודעים איך גומלים ילדים בווייטנאם, ואם אני לא טועה ככה זה גם בסין, מגיל 3 חודשים, האמא לוקחת את התינוק ב5 בבוקר לפני שהוא מתעורר, הולכת לשירותים, עושה לו איזשהו צליל פנימי, יכול להיות כזה, יכול להיות כל אמא עושה משהו אחר, ונותנת לו צביטה חזקה, הצביטה והבכי גורמים לפתיחה של הסוגרים, קיקי ופאפי, וזאת התניה פבלוביאנית קלאסית, שתוך חודש, חודש וחצי, הילד מגיב להוראה של האמא, ככה גומלים אותו, וזה היה מקור לאינסוף שעשועים, כי אני למדתי את הקולות האלה והייתי גורם לילדים להשתין על אמא שלהם. כן, שמאפשר את זה, ועדיין, לא, תחשבו מה פרויד היה אומר על הדבר הזה. באירופה של המאה ה-20, בעצם בכיסאות האוכל. אבל זה גם היום הכיסא הגבוה יש בו מקום לשים סיר. אבל רגע, אני רק סליחה. אני קצת סטנדאפ, אבל אז נחזור להגיד, אני רוצה לשמוע עוד על אשתך ועל הבן שלך שהם נעלמו מהאתנוגרפיה, אם אני לא טועה. זאת אומרת, אני ראיתי אותם מוזכרים פה ושם, ואם הם נעלמו, אז אני רוצה שני דברים. א', שתגיד למה הם נעלמו, וב', ספר קצת מאחורי הקלעים. זהו, תודה רבה, כל הכבוד. תודה רבה. אני תכף אגיד לך שאלה, כן. אז תודה רבה, כן, גדעון וגם לניר, באמת קריאה מרתקת, ואני ממליץ לכולם, גם לכאלו שכמוני, כן, חלק מהנושא עצמו, לפחות סין עבורי באמת היה, לא יודע, מעבר להימלאיה, אבל מבחינתי מעבר להרי החושך, ומאוד נהניתי מכל הקריאה. וגם מעניין, אולי לך פחות, יותר גילדה ממה שחשבתי, כי באמת לא תאמנו בינינו, ובכל זאת, כן, השאלות שניר העלה, אז חלק מהם היו גם השאלות שאני רציתי להציג לך. אז אולי בואו נתחיל עם האחרון, במקום שלך, גם בתור, זה לא סתם לפעמים מתבקש באנתרופולוגיה, כן, לכתוב על מה המיקום שלך בשדה, רפלקסיה עצמית, אבל המתודולוגיה שבה אתה בחרת מעמיד אותך ואת הגוף שלך במרכז. זאת אומרת, אתה לא נראה כמו סינים, אתה לא נראה כמו המיסיונרים, אתה מוציא כן סממני יהדות שחלק יכירו, כן, המיסיונרים, חלק אני מבין מהסינים, אולי אתה עוד היפי שנשאר, כן, אבל חלק מהטכניקה הייתה
ללכת למקומות, לרובעים בעיר, שבו אתה יודע שיש הרבה מיסיונרים, ולחכות להם שיבואו אליך ויתארו אותך, מה אתה עושה כאן, ואפשר ולשמוע ממך על היהדות, על ארץ הקודש, אולי גם על התנ"ך, והייתי רוצה לשמוע גם על איך המשפחה הסתדרה, שאיכשהו צץ פתאום, כן, פעם אחת, כן, הבן שלי היה, אשתי הייתה, תודה רבה, איך הסתדרת ואיך חזרת הביתה ומה היו הדברים שהעסיקו אותך ואיך זה גם השפיע על עבודת השדה שלך. כולל, הייתי רוצה לשמוע אם דיברת על מיסיונרים, על העלבון של מיסיונרים, בוא ספר לנו על איך הגבת כשבטח גם אמרו לך שהגיע הזמן שתיגאל ואיך אתה לא רואה את האור. מה קורה בשיחות האלה? אוקיי, תודה רבה על כל השאלות החשובות האלה. אני רוצה להתחיל רק ממשהו אחד קטן שאמרת, לפני שאני עולה על השאלות, שהוא מתקשר גם לאיך שאני תופס את המיסיונרים. אני רוצה לדייק את העניין, המיסיונרים לא הורסים את זה. הקוסמולוגיה הזאת היא כבר נרסה במקום. בעצם המקומות האלה כבר עברו טלטלה מאוד מאוד חזקה כדי חורבן. מה שקורה זה ניסיון היום להחיות את זה בהרבה מובנים המיסיונרים, וגם אומרים את זה בפירוש, הם הכיבוש של סין על ידי הנצרות, בהרבה מובנים מתאפשר בגלל ההרס שהמאואיזם כבר עשה. אז זה רק לחדד. אני לא, אולי אני נגיע לעניין המרכזי, הפוליטי לצורך העניין. מיסיונרים הם אוכלוסייה, זה משהו שאני נתקל בו כל פעם שאני מדבר על הנושא הזה, אוונגליסטים בכלל, הם אוכלוסייה שאנשים אוהבים לשנוא, במיוחד פה במחוזות האלה של האקדמיה. צריך לומר את זה פירוש, אני נתקל בזה בתגובה הזאת, ראיתי את זה גם בתגובות של אנשים שקראו את הספר כבודקים, הם אוכלוסייה שאנשים נוטים לשנוא, הם נתפסים כפוליטית בצד השני, הרבה פעמים קשורים לימין האמריקאי, נכון, כן, ברמה זו או אחרת, כן, לא אולי ב100%, אבל ברמה זו או אחרת, הם נחשבים לאנטי-ליברליים וכולי, ולכן הם אוכלוסייה שהרגשות שלך הם נראה לי פותחים בעניין הזה, הם אגב מאוד מודעים לזה, ואם הייתה חשדנות כלפיי, היא הייתה כאקדמאי, הרבה יותר כיהודי. מודעים מאוד לפער הזה ולמרחק. אני כן רוצה לומר שאני חושב שזה מחויבות שלנו כחוקרים לקחת את הדתיות של הנחקרים שלנו ברצינות. ולכן אני לא ראיתי אותם כציניקנים. אני לא חושב שהם מנסים לעשות איזה טריק שהם עוזרים לאנשים, ובאמת עוזרים לאנשים גם בצורות מאוד מאוד קונקרטיות, הם עושים את זה לגמרי באופן כנה. אז אני רוצה, זה חשוב לי לומר את זה. לא, אוקיי, בסדר, אבל זה לא שהם מנסים לנצל את זה. עכשיו, זה נכון שכמו שג'קי אמר, יצא ככה, אני לא תכננתי את זה, אבל יצא ככה שבעצם אני אגב חשבתי שאני אגיע לשדה ואני מאוד לא אהב. אני חששתי מזה, שיהיה בינינו פער גדול מדי, וגם חששתי מהיכולת להגיע אליי. באמת יצא שדווקא הדתיות שלי והזיהוי שלי עם היהדות הוא דווקא היה יתרון. זאת אומרת, אני לא תפסתי את זה בהתחלה, זה עלה עם הזמן שבעצם הם התחילו, כמו שאמרת, נכון, להגיע אליי, מאוד נדיר שיש יהודי דתי וקודמים, זה לא כל כך נפוץ, אז לשאול שאלות. צריך לומר, החבר'ה האלה הם בפרויקט הם מאוד מכווני מטרה. הפרויקט שלהם זה סינים, או אנשים מקומיים שאני לא היעד שלהם. אבל ברור שכשאני רואים אותי, אז ודאי שזה מעורר עניין, והרגשתי שהרבה מהשיח התיאולוגי בינינו, שהיו בו הרבה מחלוקות, כן? הוא באמת, הוא הצביע על הנקודות, הוא היה משמעותי עבורי, וגם הרגשתי, כמו שאני כותב בספר, שאני יכול לתת להם משהו, כי סך הכל אני מבקש שהם יסכנו את עצמם באיזושהי צורה, לדבר איתי, לא יצא להם מזה שום דבר, וזה כן
סכנה מסוימת עבורם. אני אספר, הם יכולים לעוף מסין, ואנשים ובני קהילתם, אנשים שהם היו בקשר איתם שהם מקומיים, יכולים גם להיכנס. וצריך לומר, הספר הזה הוא, התקלתי בהרבה מאוד סירובים לדבר. כלומר, זה היה עבודת שדה מאוד לא קלה מכל מיני בחינות, אבל בהחלט הם היו מאוד רגישים. גדעון, אתה יכול להסביר מה בדיוק אומר החוק? כלומר, אמרת שלהפיץ חומר כתב אסור, כן. מותר לאדם להמיר את דתו, להתקבל, מותר לטבול אנשים? שאלה טובה. החוקה הסינית אומרת שמותרת כל פעילות דתית נורמלית. ומי שקובע מה שנורמלי זה הפקיד. ואני אוסיף לזה עוד משהו, דיון שהם דיברו על זה, זה אמרו, דת זה מרכיב חברתי חיובי. זהו, זה מרכיב חברתי, זה מייצר בחברה, זה נותן להם, אבל אמונות תפילות זה נותן. כן. אז מותר, דת אסור אמונות תפילות. אז זה באמת משתנה. איפה זה? זה משתנה בהתאם להקשר הגיאוגרפי, לרצון של המדינה, כמה זה מפרט אותה, אבל בעיקרון, באופן עקרוני יש מה שנקרא שוק אפור גדול של דת בסין. דבר פן גם יואן, שהוא אחד החוקרים הגדולים של נצרות בסין, הוא מדבר על מודל של 3 שווקים. יש את השוק האדום, שזה 5 הדתות המוכרות, ויש את השוק האדום, שזה כל מה שזה, ויש שוק שחור, שזה פלונגונג וכאלה קבוצות. רוב הפעילות הדתית בסין, רוב הנוצרים האלה, למשל, הם בשוק האפור שהוא מאוד מגוון, היהדות היא שוק אפור בסין, לצורך העניין. לא דת מוכרת, אבל היא משהו שנסבל. הם לא בלתי רחוקים. ביהדות האמת שזה יותר קל, כי זה רק זרים, שזה יותר מקל. אז אני רוצה לחזור רגע לעניין המיסיון, ולמקום שלי בסיפור הזה. כן, בוודאי שהיו סיטואציות שבהם אנשים ניסו למכור את מרכולתם הרוחנית. אני חייב להגיד שבאופן אישי, כשמישהו מנסה למכור לי את מרכולתו הרוחנית, זה לא מאוד מפריע לי, כל עוד לא עוברים קו מסוים. זאת אומרת, היו מקומות שאמרתי, חברים, הגזמתם. זאת אומרת, זה כבר לא, כאילו זאת אומרת, היה ברור לי שהם רואים אותי בצורה מסוימת, הם מאוד טוטליים, ודאי שיש להם תפיסה של לאן העולם צריך ללכת, הם מאוד, חלק מהדיון אגב בינינו שהיה מעניין זה שהם לא, כיוון שכל הדתיות שלהם מבוססת על חוויה אישית, הם באמת חושבים שיכולים להראות לך את ספר דניאל, ולהגיד לך, תראה, זה, ואני כל הזמן ניסיתי להסביר להם, ביני לבין הטקסט יש משהו נקרא תורה שבעל פה, אני לא פשוט קורא את הטקסט ומחליט שהוא, הדת שלי עובדת קצת אחרת, ואני חושב שדווקא מהדיונים האלה יצאו דברים מאוד מעניינים עבורי, לא תמיד, אז עם כל הם מאוד בעלי פשט, זה גם היה דבר שהייתי צריך להתרגל אליו, כלומר הם לא, אין המון מקום לדרשנות. עכשיו לגבי הסיפור הזה של הגוג ומגוג, שבאמת כמעט בכל דיון על אוונגליסטים שכותבים על זה מאוד מאוד מדגישים את העניין הזה. אני חייב לומר שאנשים שאני פגשתי, בוודאי שברמה היומיומית הם לא שם. זה לא דבר שמעסיק אותם, הם לא מדברים על זה, יש להם מטרה מאוד ממוקדת, הם לא, הצד המשיחי שלהם הוא ודאי קיים, כן? יש בסין תנועה שלא יודע, זה לא נכנס לספר, כתבתי על זה במאמר שהתפרסם בקרוב, שנקרא Back to Jerusalem, ששם הרעיון זה תנועה מיסיונרית סינית, שחלק מהמיסיונרים האלה קשורים אליה בצורה זו או אחרת, שהרעיון שלה הוא להביא את הבשורה למדינות שבין סין לאזור הכי unreached, כן, בעולם, כלומר לכל מדינות אסיה, וזה התפקיד המיוחד של הכנסייה הסינית, זה חלק מהפריחה שלה, ויש לה, בתנועה הזו בהחלט קונוטציות מיסיונריות, אבל שוב, אני אומר, אני אספר אולי סיפור קטן, אני לא יודע מה המצב, אני אספר סיפור קטן, היה
איזושהי שיחה אחת עם מיסיונר, שוב אני אומר, היו גם אינטראקציות לא נעימות, אני לא רוצה לצייר את זה באופן, פעם אחת, אחד מהאנשים שניסיתי לראיין, והוא פתאום קלט שאני חוקר, כלומר, למרות שאמרתי לו כמה פעמים, אבל זה פתאום נפל לו האסימון, אז הוא האשים אותי שאני הולך להציג את הנצרות שלהם from a Jewish perspective, וזה היה, זה לא נאמר בצורה כך נחמדה, היו גם אינטראקציות כאלה, אבל אני רוצה לספר שבאחד המפגשים, אחד מהם שאל אותי בכנות, אמר לי, אתה מאמין בדברים מסוימים, אתה לא רוצה בעצם, לא אכפת לך מהעולם, לא אכפת לכם ליהודים, לא אכפת לך מהאנשים, אתם לא רוצים שאנשים אחרים גם יכירו, ואני חייב לומר שעם כל הפשטנות של השאלה הזאת, אני חושב שיש בה משהו, אפשר לשמוע אותה, כלומר, ועבורי זה היה פרספקטיבה מעניינת, דווקא בגלל שכמי שבא מהעולם האורתודוקסי, אני חושב במובן מסוים לא אכפת לנו כל כך. כלומר, במובן מסוים ליהדות האורתודוקסית לא מאוד אכפת משאר העולם, ויש אני חושב שהסוג של, אני לא אימצתי, אני לא הפכתי למיסיונר, כי זה לא כל כך הסטייל שלי, אני חושב שהייתי כל כך מוצלח, אבל אני חושב שיש מה לשמוע גם בטענה הזאת, או בהצגת הדברים האלה. אני אגיד אולי משהו על אשתי ועל הבן שלי, ואולי נסיים בשאלה של למה אני. וזה שאני חושב שהיא בעצם היא השאלה הכי קשה, ולכן אני דוחה אותה לסוף, במטרה שהזמן ייגמר, אבל אני לא אוכל... תראו, כן, זה בהחלט היה משמעותי שהיה לי, הבן שלי היה שם בגן זה גם היה די בדיעבד, הסתבר שהוא גן נוצרי. זה לא, הוא היה הגן הבינלאומי, כן, אז הוא לא, שוב, סין היא מאוד עמומה בעניין הזה, זה לא באמת היה גן נוצרי באיזשהו אופן פורמלי, אבל רוב הגננות היו בעצם נוצריות, והאינטראקציה, דרך האינטראקציה עם הגן ועם הגננות הייתה משמעותית במובן הזה שגם זה היה מעניין לראות גם מה, אגב, אחר כך פגשתי הרבה מהגננות הפכו להיות פעילות בתנועה הזאת, Back to Jerusalem, חזרתי אחרי שנים ואחת פתאום במלזיה, בכל מיני מקומות התפזרו לכל מיני מקומות באסיה, תנועה שלא כל כך התרוממה, אבל זה נושא אחר. אני חושב שמה שחוויתי דרך, באמת זה נכון שזה לא כל כך נכנס, הסיפור הזה של, גם מבחינת, כשחזרתי אמרתי שאני צריך לכתוב, היה לי רעיון כזה לכתוב את הדוקטורט הפנימי, כלומר לכתוב על אותם שאלות, על אותם סוגיות דתיות, מפרספקטיבה, מבחינת המפגש הדתי בינינו, כי היו באמת דברים מפתיעים, למשל היחס לטקסט, אני כותב על זה בספר, הם יכולים להראות פסוק מהתנ"ך ולקרוא אותו בדילוגים או בלי מילות הקישור. וכל היחס של משהו שלא היה עולה על הדעת בהקשר יהודי, בגלל שהם משתמשים בתרגום. בגמטריות. כן, אבל מראש, זאת אומרת, אני מתכוון שהיחס לטקסט הוא רק המסר. הטקסט עצמו הוא לא, אין לו חשיבות בפני עצמו, הוא רק נושא את המסר שלו. זה לא, זה פחות הייתה החוויה שאני נותן את זה כדוגמה ואני אמרתי שאולי אני יום אחד אולי נכתוב את הדוקטורט הפנימי, באמת איפה כל הנושאים האלה ככה פגשו אותי בנושאים האלה, רוב הדיאלוגים האלה לא נכנסו כל כך, שוב חלק מהם היו גם די משעממים, הרבה חזרה לטקסטים מיסיונריים מאוד מאוד קלאסיים, כשחזרתי לארץ קראתי, אגב, אולי אתה תאהב את זה אפי, קראתי את ויכוח הרמב"ן, שהוא כותב, יש שם ויכוח הרמב"ן שקרה לפני 800 שנה, נכון? הוא אומר שפבלו קריסטיאני שם שואל אותו, מה אתה אומר על ישעיהו נ"ג? אז הוא אומר לו, אנחנו כבר ענינו על השאלות האלה המון פעמים, אבל בכל זאת אני אענה לך, 800 שנה אחר כך, אז זה אותם
תוצאה לא השתנה שום דבר. כן. אז הסיפור של המשפחה שהייתי, זה קודם כל אפשר לי בית, והבית, והזמנתי אנשים אליי, וזה היה, כאילו נתנו את הדבר הזה של משפחה יהודית, וזה מאוד, אני חושב, עניין אותם. לאשתי, אני חייב לומר, היו בעיקר חוויות שלה, היו לה קשרים עם הקהילה המיסיונרית, אבל באמת הרבה חוויות מתסכלות, שהן באיזשהו שלב עלו שהיא לא מבפנים, ואז הדלתות די נסגרו, כי יש שם משהו מאוד מאוד סודי, אז זה לא כל כך נכנס לי. תסביר, מה זאת אומרת? זאת אומרת, אשתי מרפאה בעיסוק, כל מיני ניסיונות לטפל שם בילדים, בבני קהילה, ובעצם היה תמיד איזשהו מחסום, זאת אומרת שגילו שהיא לא מתוך הקהילה בעצם, שהיא מה שנקרא, הם שאלו אם אני complete Jew או not complete Jew, שהם הבינו שאני Jew מהסוג הרגיל, אז זה די סגר, את הדלתות, אבל אני צריך לחשוב על זה עוד, האמת שלא הקדשתי איזה מספיק מחשבה למקום שלהם בסיפור הזה. אני אגיד מילה על למה אני, בסדר? אני אולי אחר. אתה לא חייב. טוב. אני לא יודע, אני חושב שזה באמת, זו שאלה, זאת אומרת, השאלה של למה אני זה בעיקר השאלה של איך הגעתי בכלל לעניין של סין. המיסיונרים זה היה בדיעבד. מה היה חסר לי? שנסעתי רחוק. אני כן חושב, אז אני לא, אין לי באמת תשובה מאוד מאוד טובה שהיא מעבר לצורך שלי להיות לגעת גם במקומות עם תוכן רחוק, צורך אולי, לא יודע, לא בטוח שהוא, כן, לא בטוח שאפשר להסביר אותו. מי שנמצא בסין, אולי חווית את זה גם בווייטנאם, אתה פוגש עוד אנשים מהעולם עם הסריטה הזאת. יש עוד אנשים שיש להם איזו משיכה משונה לסין, שאין כל כך אפשרות להסביר אותה. אני כן חושב שהבחירה שלי בנושאים, וזה קשור למה שפתחתי איתו, במפגש עם מיסיונרים, זה כן נוגע לשאלות שאני עוסק בהן גם פה. השאלה של משמעות, דתיות וחילון, בעידן המודרני, משבר משמעות, אני מרגיש שאלה שאלות שהן כן שאלות שגם מעסיקות אותי כאדם דתי, ולכן זה לא סתם שהסיטואציה של הדינמיקה הזאת משכה אותי, אני חושב. זו תשובה ממש, בהתחלה. אני רוצה לשאול על תמה שעלתה מרכז בפרק בספר, על territorialization, ונעלית אותו כאן קצת על השאלה שאתה אומר בספר אתה כותב שהנצרות שם בסין היא האתגר הכי קשה שלה זה שיש דתות שהחיבור שלה לטריטוריה היא המוכר ביותר. ושחלק מההצלחה, אפשר להגיד, של הפרוטסטנטיות הזאת, גם לקבל איזושהי הסכמה או הסכמה בשתיקה על ידי השלטונות, זה שלא מעודד את הטריטוריאליות והיא לא אותה האיום שיש אולי לבודהיזם טיבטני. כן. וכאן זה לא בדיוק מספק אותי כשאני חושב על הפרוטסטנטים שאני מכיר. אתה גם אומר שגם הפרוטסטנטים אומרים שמגיעים למרכז או למרכזים בודהיסטיים בטיבט, שזה מקום חשוב, זה מקום שבו שולט השטן. נכון. אז למה למה השטן שולט בטריטוריה והאל לא? שאלה תיאולוגית? השאלה, התפיסה שלהם. כן.
אני חושב כן. עוד דבר שמחבר את הדברים, שהוא מרחיב קצת. אתה הזכרת את ה-Back to Jerusalem ובספר על ה-Joshua Project, וגם הלכתי, גם ויקיפדיה, והתחלתי לראות קצת משהו ב-Joshua Project. יש מפה של העולם, וזה לא כל כך, אבל פסקה קצרה, מה-Joshua Project, יש לנו מפה, ומפה הוא מצובע בצבעים שונים, על פי האחוזים של האוכלוסייה שלשם הגיע המסר הנוצרי האמיתי. בין אלו שבאמת הם כבר, כי יש שם נוכחות, לבין אלו שדומנו, ששם עוד לא הגיעה הבשורה. Thus, in all over the world, there are hundreds of millions of people who have not heard the good news that the Supreme Creator God of the universe knows them, loves them, has a plan for their salvation and wholeness, and has provided the way for this to occur through his son Jesus. I have recently become burdened by this reality. So many have never even heard this news that I simply take for granted. What happens to them? ואז אתה אומר, רגע, גם בבא, וגם אם מדובר במיסיונריות, איזה סוג של מיסיונר היה יהושע? בתור, והאם באמת אין כאן טריטוריאליות, כמו שיש גם מסורות שהפרוטסטנטיות שבשיח שלה מתכחשת. We don't have a tradition, we just have a personal relationship with the Lord Jesus Christ. אבל אתה תוקע קצת ואתה אומר עד כמה כן tradition, עד כמה אפשר יכול לקבוע אם אתה בפנים או אתה בחוץ, ועד כמה... כן, כן, לא, אני מסכים, המינוח הזה אפשר לראות את כל מיני conquer to conquer for Christ, כן, מקומות, שטח, ודאי שזה נמצא שם בסאבטקסט ביהושע. אני דווקא חושב שזה מתקשר דווקא לדברים שאתה כתבת עליהם, שזו הרתיעה הפרוטסטנטית ממקומות קדושים. כן? יש איזו רתיעה שפה היא כן מסורת, היא רתיעה כמעט פיזית, ורואים את זה אצלם, מביטויים מוחשיים קונקרטיים של קודש. זה ממש דוחה אותם. ורואים את זה בתגובה שלהם למקדשים, ובמובן הזה אני חושב שיש להם יתרון מבחינת המדינה, זה מה שניסיתי לטעון, כי הם בעד מה שנקרא abstract spaces, והם יכולים להתפלל בכל מקום, והם יכולים להתפלל בהנגרי, והם אומרים דברים כמו, אנחנו לא חושבים שצריך עוד כנסייה אחת בסין, לא צריך לבנות עוד כנסייה אחת בסין, אנחנו נשתמש בכל מרחב, זה לא משנה, במובן הזה אני חושב שיש להם יתרון, וגם אני חושב שה-re-territorialization של חלק מהדתות, שכמו שאמרתי מקודם, יש איזה ניסיון להחיות את הביטויים הטריטוריאליים של דתות שונות, דתות עממיות, דתות של מיעוטים, זה פורח בכל רחבי סין, המדינה ביחס מאוד מסויג כלפי הסיפור הזה, מה שנהרס לגמרי בשנות ה-50 פתאום עכשיו חוזר, ובמובן הזה שוב, המיסיונרים אני חושב שהם בעלי ברית, כי הם מתנגדים לדברים האלה. אבל אני מקבל את זה שיש פה אולי כן טריטוריאליות, היא פשוט עובדת אולי ברמה אחרת. אולי באיזה רובד קצת יותר אבסטרקטי, אבל... אני מזכיר שני דברים שאני לא מחבר גם. אחד היא שחלק מהמשיכה אליך, כן, משיכה אליך בתור כנס, הוא שאתה, קודם כל אתה מהמשפחה הנכונה, אתה צאצא של אברהם. ברוך השם, כן. כן. שנית, אתה בא מארץ הקודש, ואתה יש לך אתה כותב על הדברים. נכון. השני הדברים האלו סותרים את מה שהם אומרים שאין לנו מסורת, אבל חשוב בזמן. באמת היחס להם לארץ הקודש, אפשר לדבר, היחס להם לארץ הקודש, הוא מאוד מורכב, אני מרגיש, ודיברנו על זה בהזדמנות נכונה, אני חושב שהוא מאוד מורכב, כי מצד אחד זו ארץ הקודש ויש לה משמעות, מצד שני הרעיון שיש בה קדושה, ראיתי את זה גם כשחקרתי פה בחברון, אינהרנטית
הוא מאוד מרתיע אותם, אז זה אמביוולנטי. אני מסכים, זה לא חד משמעי. יש משהו כזה שאתה מגיע משם, יש לנו סיפור משותף. אני חושב שזה יותר העניין של הסיפור המשותף, מאשר הצד הטריטוריאלי של ממש. אבל אני מסכים, אולי צריך לספר לזה. כן. אני חושב שיש פעם שהאוריינטליזם כאן, סליחה, האוריינטליזם משחק אולי תפקיד לא פחות חשוב מאשר אוקיי. אבל זה המקומות הקדושים והקתולים כן, אבל זה שכן יש להם את what would Jesus do כאן ואת התפקידים שלהם אבל שם בסין אני רואה כמה לוקחים, חשוב להם לקחת את הם אומרים, תן רק תזכורת לקחת איזה אבל כי הכנרת כן, אבל החבר'ה האלה אני מרגיש שיש פחות. בסדר. אוקיי, כך שאלות? כן. קודם כל תודה, גם הדיון היה מרתק, אני מתחבר במיוחד למה שאתה אמרת, לשאלה של למה לא אכפת לכם היהודים, ובאיזשהו מקום יש איזושהי נקודת הלימה מאוד מעניינת בין יהודים לבין סינים, כי גם הסינים באיזשהו מקום, מנקודה מסוימת בזמן, they couldn't care less about it. נכון. זו תפיסה מאוד אינקלוסיבית, נכון, יש תמיד את הדיבור על המסע המפורסם שעושה מגלי הארצות הסיני ב-50 שנה לפני כל המוסלמים. אבל באיזשהו מקום יש איזושהי הסתגרות, וגם חשבתי על זה שבמובנים האלה, השפה כאן היא קריטית, לפחות בשפה, זה נכון בשפה של יהודית, אומרים העולם, מתכוונים, לא לאויבים, מתכוונים אלינו, אל הציבור היהודי הזה, זה העולם. כן? לפעמים ברוחב הסטנדר. לגמרי. עכשיו, דיספרופורציה מטורפת בין 1.3 מיליון אנשים, מיליארד אנשים לבין 16 מיליון שמתוכם יש להם מודעות דתית ברמה כזו או אחרת, ופחות. היא מעניינת, אבל התפיסה הזאת שרואה את היסוד האתני הזה, וגם הסיפור האתני, כן? היסוד האתני הזה כמה שבאמת מעניין, שעומד על הציר בין שמיים לארץ, זה מייצר פה איזושהי הלימה, שהוא במובן הזה אתגר מאוד גדול, בדיוק לצד השני, שאתה מתאר בספר של המיסיונריות, שמבקש להגיע אל כל פינה בגלובוס, להדפיס את המקרא בכל מקרא בגלובוס, בכל פינה בגלובוס, להיכנס לפרויקט הג'ושוע הזה, לתווך שאליה לא הגיע ב-good word. כן. עד כדי כך, אני אוסיף על מה שאתה אומר, זאת אומרת, הפרויקט התרגום, הוא מקבל לפעמים היבטים כמעט מגוחכים, כלומר, המחשבה שאפשר לתרגם את התנ"ך לכל שפה ועדיין להעביר, זה אומר, הרבה פעמים זה אומר רדוקציה של ממש, כן, אבל כן, האמונה הזאת היא שבמובן הזה אתה צודק, אני כל הזמן נעתי בין התחושה שיש בינינו, ביני לבין המיסיונרים, משהו במשותף לנו, בהקשר הסיני אנחנו, מצד שני, מבחינת היחס שלי למוטבע, כן, אפילו לא של גדעון כבן אדם, למסורת, לאתניות, ודאי שאני יותר דומה אולי לאנשים שהם מנסים לפנות אליהם מאשר אל המיסיונרים, אז היה את התנועה הזאת. מי שלא קרא את הספר, מצלת, חסר לי קצת נתונים, מי הם המיסיונרים האלה? האם יש להם ארגון? האם הם פועלים באופן אינדיבידואלי לגמרי? הם מקבלים הכשרה? מה המתודולוגיה שלהם? האם הם בכל זאת נתונים באיזושהי מסורת אקציונית? בצורות מאוד רבות של שנים. יש גם מיסיון קתולי או שאתה... כן, שלי לדמיין את זה. אז אני אגיד, יש כל מיני, הם מגיעים בדרך כלל ממומנים מכנסיות בארצות המוצא שלהם,
יש הרבה אינדיבידואלים שפשוט נמצאים שם, אבל יש כאלה שנמצאים גם כן כחלק מארגונים נוצריים, אוונגליסטים, אז הרבה מהאנשים שאני הייתי איתם בקשר עם אנשים ששמעו, שפשוט הלכו והצטרפו ל-NGO נוצרי. ה-NGOs, רוב ה-NGOs שפועלים, שאני כתבתי לפחות, הם עם איזשהו זיהוי נוצרי. אני אתן אולי דוגמה אחת, אני חושב שלדעתי הוא ה-NGO הכי גדול בעולם, the SIL, Summer Institute of Linguistics, זה ארגון שעוסק בהצלה של שפות אבודות, ובכל מה שקשור, מפרסמים כל שנה את האתנולוג, עם כל זה בעצם ארגון אחות ל-Wycliffe Bible Translation. זה אותו ארגון עם שני פנים. זה ארגון נוצרי שיש לו פנים כלליות, אפשר להגיד, ויש לו פנים נוצריות, והרבה מהפעילים הם גם וגם, אז זה ארגון מאוד מאוד גדול, שרוב האנשים מתעסקים רק בעניין של שימור שפה. הם לא זה, אבל הם גם אנשים מאמינים בעצמם, ויש לפעמים היבט גם של תרגום תנ"ך ודברים כאלה. מיסיון קתולי אין כיום לדעתי בסין, לדעתי בכלל, או אם יש אז לא נתקלתי, זה מאוד מאוד זניח. האנשים האלה הם אוונגליסטים. חוץ מזה יש גם את הכנסיות הקוריאניות שגם שולחות, היום אני לא יודע מה קורה עם זה, אבל היו כנסיות הקוריאניות שגם שלחו. זהו, כן. עוד יותר. אני לא יכול לתת מספרים, כי כמובן שאין שום דרך לדעת באמת. מסתבר שבשלב זה יש מיסיון רוסי אורתודוקסי, כמובן לא באזורים כל כך, כן, אלא באזורים עצמם, ואיכשהו עונות. ממים, יש כבר כמרים, או הסמכה ברוסיה, חזרו, משרצים, ושתיים צלות כנסיות אורתודוקסיות. יש שם קהילה, אבל לדעתי שהם עושים מסחר. ערבים. אני גם ממש מספיק בקיאה, אבל הזכרתי בהתחלה את העניין עם האופיום ועם הסמים, אז רציתי לשאול אולי תתן איזה מבט קצת היסטורי על הקשר של מלחמות האופיום והמיסיון. אמרת משהו על זה שסין נהרסה לפני, בעקבות המאוריזם סין נהרסה, ובעצם הם רק ממלאים איזה בויד, אז אולי איפה לקשור את זה? אני אגיד ככה, האזור הזה, אני אגיד כמה דברים. קודם כל, האזור הזה של מה שנקרא Upland Southeast Asia, שזה גם האזורים של צפון וייטנאם, צפון תאילנד, צפון בורמה, כל האזורים האלה, לפעמים קוראים לזה זמיה, יש איזה שם, אז כל האזורים האלה היה בהם פעילות מיסיונרית אינטנסיבית במאה ה-19 והרבה הצלחות. זאת אומרת, יש שם קבוצות שהתנצרו עוד בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. כשבסין היה מין ואקום שסין הייתה מדינה כזאת לא ממש מתפקדת, אז נכנסו הרבה מיסיונרים והיו להם הצלחות מסוימות. ההצלחות האלה, וגם המעורבות של מיסיונרים בפרויקט הקולוניאלי, כמובן עשו עבור השלטון הקומוניסטי, אז מיסיונרים היו ממש הסמל של כן, המיסיונר שמחלק תנכים מעל ספינת האופיום, זה היה הסמל של הרוע, כן, המערבי, ולכן כל כך התפלאתי, כי זה באמת זה. מצד שני, אני כותב את זה בספר, ב-20 שנה האחרונות, אולי קצת קודם, מתחילים לצאת המון מאמרים בסין, של חוקרים סינים, שמתארים כמה מיסיונרים הועילו לסין. כל הבתי חולים הראשונים של סין הם מיסיונרים ייסדו אותם, כל האוניברסיטאות הראשונות, כל מה שקשור לזכויות נשים, מיסיונרים היו מאוד מאוד פעילים בנושא הזה, אז יש גם את האלמנט הזה, וגם על זה מדברים ברמה מסוימת, אז גם זה קרה. לגבי ההרס של התרבות, אז באמת פשוט המאואיזם, בתקופה הכי רדיקלית שלו בשנות ה-60 וה-70, הייתה לו איזו מחשבה שאפשר להמציא את התרבות הסינית מחדש. ממש להתחיל מחדש,
ולעקור, לא יחזיק הרבה זמן, זה היה די קצר התקופה האלימה ביותר, אבל יש היה הרבה נזק פיזי, כן, בטיבט אומרים ש90 או 95% מהתרבות החומרית של טיבט נהרסה, ואז בעצם מה שקורה היום זה ניסיון איזושהי רסטורציה, זה מה שהתכוונתי, אחרי ההרס המאוד מזה, לפעמים היו מקומות שיותר סבלו, מקומות שפחות, אבל בגדול היה הרס, וזה רק בהקשר של תרבות החומרית, כמובן שבכל מה שקשור למסורת, תפקידים מסורתיים, כל הדברים האלה הלכו, לזה התייחס. רצית לשאול? כן, קודם כל שוב, תודה לכולם על השיחה, והתחיל בה, שמתי שכאילו השאלה בהתחלה, בתנאי שבוי שבו הגיעו לדוני, התגלגלה להיות שבעצם החיבור הוא ממש הדוק, ואפשר להגיד את זה, וכמה רבדים. אז בקשר לזה עניין אותי אמירה שאתה זרקת פה בתשובה לאחת השאלות, אמרת שהיה מקומות שבהם שמת את הגבול, אתה מאוד טוב לשמוע גם בזה, והיום כמו שאמרת, חבר'ה עברתם את הגבול, ועניין אותי אם אמרת את זה... בסינית, לא. מה? כגדעון היהודי של המצוות, או כאנתרופולוג שמרגיש שלחצה את זה כאן, או אם אפשר לך לעשות את זה. ונמאס לך משאלות כאלה. אני מבין מתוך התיאור, שוב, גם אני לא קראתי את הספר, שהנחקרים העולם שתוקל הזה היה מיסיונרי. האם אתה יכול להגיד לנו משהו, האם מישהו אחר עושה משהו, מעניין משהו על הנמענים של כל זה? אז אני אענה קודם על השאלה השנייה. הספר, ואולי אפילו יותר מהדוקטורט מאוד מאוד מתמקד במיסיונרים, הם באמת היו מהאוכלוסייה הקלה יותר להגיע אליה, לעומת הנמרים, אבל אני אפק גם בנמענים. זה לא רק, פשוט הנמענים היו, הרבה פעמים, הגעה אל הנמענים הייתה יותר קשה, כי היה צריך להגיע אליהם דרך מתווך. זאת אומרת, להגיע לסינים שהתנצרו לפני 100 שנה זה קל, יש כפרים, אתה יכול לדעת, אבל להגיע למתנצרים חדשים זה יותר מורכב, והרבה פעמים מול הבן מיעוטים, המתנצר היה או סיני או אוונגליסט זר שלא רצו לתת לי לדבר עם כן, כמו שאחת אמרה לי, everybody wants to protect their babies, כן, אחת המיסיונרית אמרה לי, כן, ואכן לא נתנה לי לפגוש את הקהל שלה. לגבי הגבול, זו שאלה טובה, אני צריך לחשוב עליה. אני חושב שזה היה בסופו של דבר, אני יצאתי מאוד הערכה שאתה מכניס אתה נכנס לגובה האריות, כאילו אל תתפלא, האנשים האלה, העבודה שלהם זה המישן שלהם, אז ברור שהם ינסו, וזה בסדר. אני חושב שכגדעון הרגשתי לפעמים שיש גם גבולות למחקר, כלומר אני מוכן לשמוע, מוכן להקשיב, אבל כשזה נהיה too much, אז האינטראקציה מבחינתי כאילו היא כבר לא, אני לא אשחק אותה כבר. היו לא הרבה מקומות כאלה, אבל בהחלט היו. אני חושב שזה בעיקר עניין של כבוד הדדי. כל עוד השיח הוא מתנהל בהקשבה ובמוכנות להבין, כן, אמרתי להם כמה פעמים, שום חבר'ה, אני לא, כן, אני לא היעד שלכם. לעבור עליו. רק קצת. כן, ואני גם חושב... זהו, אני מקווה שזו תשובה. כן. טוב, אז תודה רבה רבה. ולאפי ולניר ולג'קי על כל הערב, הצהריים המרתקים האלה. זהו, נשארו עוד פגיעות, אז מי שלא ממהר לשיעור, כן.